כן. כן, אני רק לפני שמתחילים ממש, ואפילו שזה מקליטים, נתנאל אמר לי קודם, שמכיוון שהוא מתגייס, הוא שואל אותי מי יבוא במקומו. אמרתי לו שברגע שהוא יגיד לי בשבוע הבא מתי הוא מתגייס וצריך את הזמן להתארגן, אני אתחיל לחשוב איך נעשה כדי שנוכל להמשיך עם הזום. אוקיי, אז היום, יום שני, 21 במרץ 2022, הפגישה האינטראקטיבית שלנו בזום, במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, היא פגישה מספר 161. ואני מזכיר לעצמנו שאנחנו באמצע תרגום מילולי וניתוח של שיר הפרטיזנים, ואני מקווה שהיום אולי נסיים, ואנחנו התחלנו בזה לפני פעמיים, 3, על הרקע של המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, ואני החלטתי שנלמד את שיר הפרטיזנים, שלדעתי יש לו משמעות בימינו על רקע המלחמה הזאת באירופה. או שנעלה את זה על המסך, או שיש לכם כבר, ששלחנו לכם את הטקסט. נעלה את זה על המסך, כן. אוקיי, נתנאל אתה זוכר. מי שרוצה להיות בטקסט של עצמו, כמובן שהוא מוזמן. נכון. האם נתנאל זוכר באיזה שורה סיימנו? אנחנו קצת חזרנו אחורה. כן, קראת את כל השיר, אבל התקדמנו כמה שורות. אנחנו התחלנו מההתחלה, אז אנחנו יצא שבסוף חזרנו אחורה, ועכשיו אנחנו בבית השני, בשורה הרביעית. במילים שפרוצן ותדורט אונזר גבורה אונזר מות. אוקיי, אז הבית... תחזור בבקשה, נתנאל. בבית? בבית השני, בשורה הרביעית. כן, אני מציע שנתחיל מהתחלת הבית השני. כן? אוקיי. ונתנאל, בבקשה. אז פונגרימן, פמלנד, bis weißen Land von Schnee, wir kommen on mit unser Pein, mit unser Weh, und wo gefallen ist ein Spritz von unser Blut, sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. אוקיי, אז אם נסכם את כל 4 השורות האלה שקראת, בלי לתרגם מילה מילה, כן, הרי שבשיר הפרטיזנים, הפרטיזנים שרים, שמקצווי עולם ועד לאירופה, ארץ השלגים, כן, אנחנו מגיעים, זאת אומרת, אנחנו לא בורחים מהאויב, אלא אנחנו מתייצבים לקרב, מתונזר פיין, עם הפיין שלנו, עם הסבל שלנו, כן, ועם הווי, עם זעקת הכאב שלנו, תוך כדי שאנחנו נלחמים, כן, ואז באה הצהרה על מה המאבק הזה, שבכל מקום שנטז אחד של דמנו תוך קרב, אם ניפצע, איפה שנטז אחד מדמנו ייפול, כן, שם תצמח, בתשפוץ, שם תצמח הגבורה שלנו ואומץ הלב שלנו. זהו שיר שמכריז על כך, כמו שצלנסקי והאוקראינים אומרים בימינו, we will not surrender, אנחנו לא
ניכנע לפוטין, ולא נוותר על מריון פול, ואנחנו נילחם. נתנאל, השורה הבאה. צריך לומר שהתרגום לעברית הוא נפלא. איזה תרגום? של שלונסקי? אני חושב שהוא של שלונסקי, כן. לא, כשאתה אומר שצריך לומר שהתרגום לעברית נפלא, לאיזה טקסט אתה מתייחס? לא ידעתי שיש יותר מתרגום אחד. אני מתכוון ל"אל תאמר הנה דרכי" האחרונה. על התרגום של שלונסקי. כן. אז אני על כך, אתה באמת היית הראשון שציטט את הטקסט בעברית כשהזכרתי את שיר הפרטיזנים, והתגובה שלי אז הייתה, יפה, זה פיוטי, זה מתחרז, אבל אנחנו עושים דבר שונה. אנחנו מנסים לתרגם בצורה מדויקת. למה? מכיוון שתרגום פיוטי עם חריזה, לכל שפה שלא תהיה, מוותר מראש על הדיוק. בלי שום ספק. זהו. התרגום יפה של שלונסקי, הכל, וזה נמצא בתוך הטקסטים ששלחנו לכם, כן? אם תרצו, כשנגמור לתרגם מילולית, אז נקרא גם את הטקסט העברי, ואז נוכל להרגיש, כן, מה חסר מהדבר המילולי שהשיר ביידיש. אבל עכשיו בואו נלך עם הטקסט ביידיש. נתנאל, השורה הבאה. סווט די מורגנזון בגילדן und היינט. זה, נתרגם. די מורגנזון, הזריחה תעלה, אני חושב. לא, מורגנזון, שמש המחר. נכון, או שמש הבוקר. כי המילה מורגן פירושה גם בוקר וגם מחר. כאן כנראה שמחר מתאים יותר על פי ההמשך. אם כן, סווט די מורגנזון, שמש המחר, מה היא תעשה? בגילדן und dem היינט, אז בגילדן אני חושב שזה היה משהו עם זהב, נכון? נכון, בגילדן תצבע בצבע זהב, בצבע של תקווה. תזהיב. מה יאיר אומר? תזהיב. תזהיב, כן. und dem היינט. וזה אני לא זוכר. כן, אז שמש המחר תזהיב, או איך אמרת, יאיר? תזהיב את היום. את ההווה. ההיינט פה זה ההווה. נכון שהיה עיתון בפולין היינט, היום ביידיש, אבל כאן, מכיוון שלפני המילה היינט, יש הידיעה המוגדר דם, זאת אומרת דר היינט, דם היינט, את ההווה. שורה הבאה. Nächten, כן. verschwinden mit dem Feind. verschwinden, כן. כן. והערבים? לא, נכטן, הלילות? האתמול, כן. אז האתמול? האתמול ותפרשווינדן. אז אני לא יודע מה זה פרשווינד. פועל עזר של זמן עתיד ותפרשווינדן ייעלם. יהיה כלא היה, ייעלם. ייעלם? האתמול ייעלם. שווינדן זה לא קשור באיזושהי רמאות? איזה מילה? שווינדן. שווינדן קודם כל זה פועל. זאת אומרת ייעלם. עכשיו, איך אומרים רמאי? אומרים שווינדלר, שם העצם. עין ריש פה זה הזכר, שם עצם זכר. שווינדלר זה רמאי. כן? עכשיו, מה הקשר בין שווינדלר רמאי ופרשווינדן ייעלם? הפועל שווינדלנד ביידיש פירושו כאשר מרוב אור
העיניים לא רואות את המציאות, הן מסונברות, כן? Es schwindelt in die Augen, מסנוור בעיניים. אולי משם השווינדלר, הרמאי, הוא זה שמסנוור אותך שלא תבין איך הוא מרמה אותך, אולי. פרשווינדן ייעלם. איך להיעלם יכול להיות קשור לרצד מול העיניים, זה גם קשור בזה שאתה לא רואה מרוב אור שבאור בעיניים לא נותן לך לראות את המציאות כפי שהיא. אז der Nächten wird verschwinden mit Nein. סליחה, כן. והאתמול ייעלם לאור ההווה. שורה הבאה, נתנאל? לא, mit dem Feind. verschwinden mit dem... mit dem Feind, סליחה. ייעלם ביחד עם האויב. הפיינד. שורה הבאה. Nur Oiv versammeln wird die Sonne in dem Kajor. Und in dem Kajor, כן? כן. נור אויב, אנחנו גם קראנו את זה, אבל, נור, אויב, זה לא איוב כמו שנתנאל חשב, זה מילה ביידיש, נור אויב, אבל אם, כן? איך כתוב? פרזמן. ואת דיזון, אבל אם השמש ואת פרזמן, מי יכול? תתמהמה. אבל אם השמש תתמהמה, אין דם קיור, בתוך השחר. אני חושב שבלה מצא במילון שקיור זה שחר, אבל אני לפני שבוע נכנסתי לסיפור ארוך שלא אחזור עליו, מאיפה מתרגמים קיור כשחר, ואמרתי סיפור שלם, שיש ביידיש מילים מן הקומפוננט העברי, שאף על פי שבדרך כלל ביידיש שומרים על הכתיב של מילים בעברית, יש מילים ספורות שיהודים שכחו שהם באים מן העברית, ואז כותבים אותם בצורה פונטית כאילו זה היה יידיש. והבאתי דוגמה של תומר, כן? שמה, שבא מתומר. עכשיו לגבי קיור, אז אמרנו, או אנחנו אומרים עכשיו, שזה בא מן העברית כאור, או כאור, זהו השחר, כן? ואם השמש תתמהמה בעלות השחר, כן? ואם השמש, הגאולה, הניצחון על האויב, תתמהמה, וזה ייקח זמן, כן? אינדם קיור, ברגע שהיא צריכה כבר להופיע, והיא לא מופיעה, נתנאל השורה הבאה. Wir Parol soll gehen das Lied von Dor zu Dor. תנסה לתרגם. קודם כל, אתה יודע מהו הפועל במשפט הזה? גיין? גיין זה רק חצי פועל. זול גיין? זול גיין. עכשיו, זול כפועל עזר עוד לא ראינו אף פעם. מי יכול לעזור לנו להסביר מה עושה הזול הזה כפועל עזר של זמן עתיד? אמרנו שבט זה פועל עזר, מה זה פתאום הזול? מי יכול לעזור? זול גיין, הייתי מתרגם, שתלך. הזול פה בא במשמעות של שבעתיד, שתלך. לזול גם יש קצת איזושהי קונוטציה חיובית, של משהו שמצפים לו. נכון, משהו שמצפים לו בכיוון הנכון. תראו, כמו שיש וט כפועל עזר
של זמן עתיד. פועל עזר פשוט, כן? איך ול גיין, דו וסט גיין, וסט גיין. אני אלך, אתה תלך ולך. אחר כך יש לנו צורה אחרת של פועל עזר בזמן עתיד, איך וולט גיין, דו וולטס גיין, וולט גיין. שזה פועל עזר של תנאי, כן? שאם יקרה ככה וככה, אני בעתיד אלך. אם ככה וככה, אתה בעתיד תלך. ועכשיו בזול, יש לנו פועל עזר שלישי, סוג שלישי. זול כמשאלה, כמו שאומרת בלה, למשל, אם אני רוצה שמשהו יקרה בעתיד, אני אומר, איך אומרת הכללה ביידיש? Du sollst sein wie ein Kalender. אני מאחל לך שתהיה בעתיד כמו לוח. ganze Jahr sollst du hängen, שתהיה תלוי כל השנה, und alle Tag soll man reißen von dir Sticker. וכל יום שיתלשו ממך חתיכה. זה לגבי אותם לוחות שנה, שכל יום יש לו דף שתולשים. למה לך להביא דוגמאות רעות כל כך? יש שיר מאוד מפורסם, לא סוזן דה גולה, לא סוזן דה גולה, לא סוזן דה גולה, משיח זול שון קומן. כן, זול שון קומן דה גולה, משיח ישון דו. היי, זול שון, זאת אומרת, משאלה לעתיד חיובית. אבל בכל זאת בכללות הזול, מכיוון שכללה היא מנבאת מה אני מאחל לאדם השני בעתיד, אז משתמשים בזול. למשל, זולסט וקסן ויה רתח. יציב אליהם מתנקופים דרג. אני לא יודע חקלאות, אני לא יודע אם זה אותו דבר. את אומרת זולסט וקסן ויציב אליהם. יציב אליהם מתנקופים דרג. זולסט וקסן מתנקופים דרג. יפה. עכשיו, הכללה הכי הומוריסטית שאני מכיר, כן? הולכת ככה. Du sollst mir sein mit ein Aug und ich soll dir sein mit ein Fuß. תתרגמו. שאתה תראה אותי בעין אחת, ושאני אראה אותך ברגל אחת. שמים לב מה לב ליבה של הכללה הזאת? שאחד אומר לשני, שאתה תראה אותי בעין אחת, זאת אומרת שתתעבר בעין אחת. ושאני אראה אותך ברגל אחת שלך, שאראה אותך גם בעין אחת וגם חסר רגל אחת. אבל מכיוון שהמבנה הוא כאילו אגליטרית, שאתה תראה אותי ואני אראה אותך, אפשר שפתאום אנחנו משלים את עצמנו שיש פה אמירה מאוזנת, שאתה תראה אותו ככה ואני אראה אותך ככה. אבל האמת היא, כששמים לב לניסוח, זה שאני אראה אותך עם עין אחת ועם רגל אחת. אף אחד לא מגיב? הסברתי, הבנתי את ההסבר שלי. כן, זה כאילו מאוזן, אבל זה לא מאוזן. נכון, זה העניין. אבל מה שחשוב לי פה זה הזול. כל משאלה לעתיד, אנחנו לא יכולים להגיד איך ול דיר זט. כי יש פה חסר המשאלה. אז בשביל משאלה בעתיד אומרים זול. וגם אומרים זולסט מיר זיין גזונט. נכון, אז זוהי גם משאלה חיובית. כן. כן. זולסט מיר זיין גזונט, שתהיה לי בריא, אבל כשמתרגמים את זה לעברית, זה מקבל גוון שלילי אצלנו ביום יום. שתהיה לי בריא, כן? זה קיבל בעברית איזשהו ניואנס, אני צודק? כן, כן. שלילי. כאילו עכשיו אתה לא בריא, אז תהיה בריא.
זה תלוי באינטונציה שבה זה נאמר. נכון, הנה, פה האינטונציה מאוד מאוד חשובה. טוב, נתנאל, השורה הבאה. רגע, אז רק התרכזנו על הזול. תחזור על השורה, בבקשה כולה. Vi parol soll gehen das Lied von Dor zu Dor. תנסה לתרגל. אז וי הפרול, אני לא זוכר מה זה. זה טוב? מה זה וי? קודם כל, מה זה וי? כמו פרול סיסמה, מילה צרפתית. כמו סיסמה, זול גיין, שילך בעתיד, כמו סיסמה, מה ילך? השיר, דוס ליד. כן. פון דור צו דור, מדור לדור. מדור לדור, ופה יש לנו לב ליבו של שיר הפרטיזני והרלוונטיות שלו למלחמת פוטין זלנסקי. כי אני חושב שאילו זלנסקי היה יודע יידיש, אני לא יודע אם הוא יודע או לא יודע, כנראה שלא, לא יודע. אילו היה יודע יידיש, אני חושב שהוא היה מאמץ את שיר הפרטיזנים, שכסיסמה עובר מדור לדור, אנו לא ניכנע. טוב, שלמה, אפשר, שורה הבאה. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. השיר נרשם בדם ולא בעופרת, ולא בגרפית. כן, מישהו פעם אמר לי שבלאי, אני לא בדקתי במילון, צריך להגיד עופרה, שהרי העיפרון זה לא עופרת, אלא זה חומר, יש עופרה, דבר כזה? אני תרגמתי את זה עכשיו כגרפית. גרפית, כן, בסדר. שורה הבאה. שאיז ניט קיין ליד, סליחה, שאיז ניט קיין, אני איבדתי את הכל, אני מצטער. אתה רוצה שנקל עליך ונעביר כן, כן, אני... אוקיי, בלה, אולי, כן. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Lied von einer Vogel auf der Frei. זה לא שיר של ציפור אוף דר פריי, כאילו לחופש. נכון, של ציפור במצב חופשי, של ציפור חופשייה. אבל הלידל זה שיר קטן. לא, ליד זה שיר. לידל, אם אנחנו מוסיפים למד בסוף, זה שיר קטן. כן, פה כתוב לידל. זה לידל, כן. לידל, סליחה, כתוב לידל בטקסט? לידל, כן. אני מופתע, כי כשאומרים לידל, מורידים מהרצינות של... יש שם למד? כן, זה קצת נותן את המוזיקליות למשפט. תזנית כאן לידל פון הפויגל אוף דר פריי. אם זה היה ליד, אז היה ככה עוצר את ה... כן, זה נותן את מה שהצרפתים היו קוראים האנז'מבמן, החיבור עם המילים שבאות אחר כך. אוקיי. זה שיר של ציפור, ולכן זה שיר קטן. לא. הציפור פה זה דימוי. הוא אומר במפורש בשורה, זה לא שיר של ציפור במצב של חופש. כן? אז יכול להיות שאתה צודק שאתה אומר, אם ככה זה ציפור שנמצא בקייג' שהיא במאסר, אבל החשוב לדעתי פה לא שזה ציפור ששרה את זה, אלא של מישהו ששואף לחופש כמו ציפור. אוקיי, שורה הבאה בלה. Das hat Erfolg zwischen fallen dicke Wind. כן. זאת אומרת... רגע, גם את השורה השנייה, כי האמירה היא בשתי שורות ביחד. אוקיי. Das hat Erfolg zwischen fallen dicke Wind, das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. כן.
Das hat voll zwischen Fall, זה עם עם ידיים נפולות, עם קירות נופלים, fallen die Gewand, בין קירות נופלים. נכון, זהו עם שבין קירות מתמוטטים או נופלים, הלאה. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. הם שרו את השיר הזה עם, מה זה נגנס? נגנס זה סוג של רבולבר, סוג של כלי נשק, יש פירוט מדויק איזו פירמה זאת, כן? אנחנו לא ניכנס עכשיו לגוגל, אני מניח שאם ניכנס לגוגל נגן אנחנו נמצא, אבל הכוונה זה לכלי ירייה מסוים, הנכון לאותה תקופה, אבל עכשיו יש שאלה אחרת. פה מה שקראת זהו שיר, תשימו לב, לא כתוב שיר קטן, הפעם כתוב שיר עם כלי נשק בידיים, כן? עם ששר את זה בין קירות נופלים עם כלי נשק בידיים. השאלה שלי היא כזאת, קודם אמר הירש גליק לידל, כאן אומר הירש גליק ליד. מה פה קורה פה? למה פעם הוא אומר לידל? שיחליט, ופעם הוא אומר ליד. האם יש פונקציה להקטנה כשיש הקטנה, והאם יש סיבה שבפעם הבאה הוא לא משתמש בהקטנה? מי יכול לעזור? יאיר, מה אתה אומר? יאיר, לא שומעים אותך. יאיר יכול לדבר? הוא לא במיוט? כן, עכשיו שומעים אותו. אתה לא מוכר לנו כמישהו ששותק, אז לכן לא ידענו אם זה בגלל המכשיר. כן. אתם שומעים אותי? כן. כן. יש לך הסבר? אולי מה שהיא אמרה שכשם מדובר בציפור חופשייה, zwischen folgenden Event, das Lied gesungen mit Naganes, כי כאן זה עוצמה, זה שיר שהוא שר עם כלי נשק ביד. נכון, זאת אומרת שלמה, מה שקודם ניסית להגיד, שבגלל שמדובר בציפור, וציפור היא קטנה, אז הוא משתמש במילה לידל בהקטנה, להפך הוא נכון. אומר הירש גליק, זה לא איזה שיר קטן, לא חשוב, של איזה ציפור שנמצאת בכלום, לא. זה שיר בלי הקטנה של עם הנאבק בנשק על חייו. טוב, מה שאני אמרתי זה בהחלט מסתדר. תראה, בשורה השנייה הוא אומר, זה nicht kein Lied, זאת אומרת, זה לא ציור של ציפור, זה לא הדבר הקטן, זה שיר רציני, וזה הוא אומר בשורה האחרונה. נהדר, זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. טוב, יאיר, תמשיך. טוב, זאת התקיימול, אז du gehst dem letzten Weg. וכבר דיברנו על שורה הזאת, אז לעולם אל תגיד שאתה הולך בדרך האחרונה. זה בדיוק מה שהאוקראינים אומרים היום לפוטין. כן. אתה לא תגיד לנו מה אנחנו רוצים. כן, הלאה. קאץ' הימלן בליין... לא קאץ', חוץ'. סליחה. קאץ' הימלן בליין... פרשטלים לא יתד. גם אם שמש עופרת... לא גם, חוץ' זה אף על פי ש. אף על פי ש. אף על פי גם אם... בליינה הימלן. בליינה הימלן שמש עופרת.
לא, זה שלוסקי תרגם את זה שמי העננה, ובתרגום מדויק לא פיוטי, שמי עופרת, כן? כן. בלי זה עופרת, כן. אף על פי ששמי עופרת פרשטל, מכסים. מכסים על שמיים כחולים, עד ימים כחולים. עד ימים כחולים, כן. Kommen wird noch unser ausgedenkte Schuhe שו. עוד תגיע הוגים שו, כן. עוד תגיע שעתנו המיוחלת. כן. wird der Volkton unser Trott mit seinen Doch. צעדינו יישמע, אנחנו פה. כן, כמו קול של דובים, כן? כמו קול של דובים. כן, אמרנו, unser טרוט, התופים שלנו יישמעו, אנחנו פה. עכשיו, אני לא מאמין, אבל סיימנו את השיר? טוב. אז לפני שאנחנו חוזרים לגרדה, הייתי רוצה לעשות סיבוב קצר. מה אתם עונים על השאלה, האם שיר הפרטיזנים רלוונטי לאוקראינים כיום? מה אתה אומר, יאיר? אני חושב שכן. זה עניין של מעטים נגד רבים, של אנשים שחסרי נשק, חסרי הרבה דברים מול אויב אדיר, שעושה בהם כרצונו, שאין לו קווים אדומים, שהוא מוכן להרוס ולהרוג ולעשות הכל. כן, זו ההשלכה, ושאיש לא עוצר אותו, אז לפחות עצרו אותם. כיום איש לא עוצר אותו, הוא עושה מה שהוא רוצה, עושים לו סנקציות, אבל הוא עושה מה שבא לו. כן. שלמה, מה אתה אומר? אני מצטרף לגמרי ליאיר. אוקיי, בלה? זה שיר של פטריוטיות כנגד אויב אכזר. כן, פטריוטיות או הרגשה שאנחנו שונים מן האויב שרוצה למחוק אותנו מעל פני האדמה. זאת שיר של זהות מובחנת, אף על פי שזה לא נאמר, אבל רק מי שיש לו זהות בטוחה עצמית, שונה ממה שהאויב מתכוון, יכול ככה לשיר. ומעניין שהירש גליק בווילנה מבטא את מה שהיהודים הרגישו תחת היטלר, וכנראה שכולנו חושבים ששיר הפרטיזנים מתאים גם היום בנסיבות הנוכחיות. בלה, יש לך מה להוסיף? האמת היא שאני לא בטוחה שאתם רוצים לשמוע את מה שיש לי להוסיף. אנחנו תמיד רוצים לשמוע, אגיד לך למה. כי אני מגדיר כל פעם שזוהי פגישה אינטראקטיבית. אני לא חושב שהאמת נמצאת בכיס של אף אחד, ואנחנו מעוניינים לשמוע איך כתוב במקורות שלנו, אין סכין מתחדדת אלא על ירך חברתה. בדיוק. בבקשה. רוצים לשמוע. אני חושבת שהדמיון בין המלחמה שמתרחשת היום, שהיא נוראה ואיומה ואכזרית, הדמיון למה שקרה בשואה הוא לא קיים. זה לא, אני חושבת שהמלחמה הזאת פרצה בגלל אינטרסים שונים לחלוטין מאלה שבגללם פרצה מלחמת העולם השנייה. שאיפות ההתפשטות של פוטין לובו בתעמולה שהמערב, בעיקר האמריקאים, יצקו לתוך, זה פשוט נראה לי משהו שלא היה צריך לקרות, והוא משרת את פוטין בצורה מעולה. מי זה הוא? פוטין. אמרת, הוא משרת. כל מה שקרה, כל
שאוקראינה תצטרף לנאטו, כן תצטרף, לא תצטרף, מיותר לחלוטין, לחלוטין היה מיותר. מיותר מצד מי? בלה, תנסחי את זה יותר ברור. מיותר מבחינת האוקראינים. מיותר לחלוטין מבחינת האוקראינים. ודבר נוסף, שכל מלחמה, איך אומרים, מזמן לא הייתה לנו מלחמה טובה בשביל לבחון אמצעי נשק חדישים, כמו הטילים האולטרסוניים האלה שעכשיו הרוסים... כן. צריך שדה קרב בשביל לבחון את הדברים האלה, והנה, הם קיבלו אותו ביד רחבה. לא ברור לי את מי את מאשימה, לא ברור. את האמריקאים. אוקיי. אני חושב שניתן... מי שמשלם את המחיר זה האוקראינים. והמרוויח הגדול כאן הוא פוטין, והוא ימשיך, וחבל מאוד שלא אומרים לאוקראינים, יפה ילדים, שיחקתם יפה, תרימו ידיים. חבל שלא אומרים להם את זה. רגע, שלא אומרים לאוקראינים, זאת אומרת שהם צריכים להיכנע לפוטין? כן, כן. זאת אומרת, לתת לפוטין להשתלט על אוקראינה? אבל הוא משתלט על אוקראינה. לא, רגע אחד. הוא משתלט והוא מחרב אותה. אבל אני רוצה להבין, בלה, כן. את חושבת שהאוקראינים יעשו טוב, אם ייתנו שיחסלו את זלנסקי ושפוטין יקים מישהו לא צריך לחסל את זלנסקי, כן, לא צריך לחסל את זלנסקי. יגיעו איתו לאיזה הסדר, ייתנו לו איזה משרה של מטעם, כמו ראש ממשלה מטעם, והוא יכול היה לתת... ואת חושבת שזלנסקי יסכים? אני מקווה. עכשיו זה כבר נראה לי מאוחר מדי בשבילו, אפילו... יכול להיות שזה מאוחר מדי. יכול להיות, אבל בינתיים מחרבים את אוקראינה. אני מסכים ב100% עם בלה, זה לא היה צריך להיגרר למלחמה. אני שמחה שאתה מסכים איתי, במיוחד לאור זה שאתה תכף מתגייס. אני ממש שמחה שאתה מסכים איתי. המלחמה הזאת היא גם בניגוד, אני באמת חושב שהאוקראינים שהם ייכנו זה לא יהיה כזה נורא. בוא נגיד בניגוד להירש גליק שהמשמעות בשבילו של להיכנע זה מוות בטוח, אני לא חושב שהרוסים רוצים להשמיד את העם האוקראיני לחלוטין. הם פשוט במלחמה, ובמלחמה הורגים אנשים. הם רוצים להפוך את אוקראינה לבלרוס, שישים מטעמו איזשהו דיקטטור בובה, נכון, אבל זה עדיף מהמלחמה. להפוך לחלק מרוסיה, להשתלט עליה כמו שהוא השתלט על בלרוס. כל זמן שהוא עשה את זה בגרוזיה ובמדינות אסיאטיות, זה לא היה אכפת לאף אחד. ברגע שפליטים אירופאים מתחילים להגיע במיליונים, זה ברגע שהמערב לא עוזר לו הלכה למעשה, כי הסנקציות לא אפקטיביות, כן? וכל הדברים האלה לא אפקטיביים, אז בעצם לא הייתה לו ברירה. הוא צריך היה להגיע לאיזשהו ויתורים, כמו שבנט ניסה לעשות, שיוותר על נניח אפילו על הים שם בים השחור, על הבדלניות או משהו, ויסגרו עניין. אבל פוטין לא מסתפק בזה. ברגע שפוטין רואה שהמערב, שאיש לא מגיב, אז התיאבון שלו גדל. ברגע שהוא רוצה למנוע לוויות, אז הוא שולח סורים וטאג'וקים וכל מיני אחרים למות כשכירי חרב. יש לו זמן. עכשיו, תראו, הנה ראינו כבר שתי דעות שונות, ולכן בלה, אנחנו כן מעוניינים לשמוע, כי אני רוצה להכניס דעה שלישית. רגע, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו לדעה של בלה. בבקשה, נתנאל, התור שלך. אני לא חושב שזה רק האמריקאים ורק המערב, אני לחלוטין חושב שהאוקראינים גם להם יש חלק לא קטן, ובמיוחד לזלנסקי. כל הפטריוטיזם הזה שלו, שהוא לא מוכן לוותר, עלו חלק קטן מאדמת אוקראינה, זה מיותר וזה מה שגרם למלחמה, שהוא רצה בכל הכוח ליצור ברית צבאית עם נאטו, שהרי אנחנו לא ראינו, כמו שאנחנו לא ראינו את המערב פולש לרוסיה, וכנראה שזה לא מה שהוא היה עושה, כך גם אנחנו לא ראינו את רוסיה פולשת לאוקראינה. רוסיה רק רצה ליצור חיץ בינה לבין המערב, כשם שאנחנו רוצים ליצור חיץ בינינו לבין איראן בסוריה. אז אנחנו מפגיזים את האיראנים בסוריה. זה בדיוק אותו דבר, אף אחד לא רוצה לקום בבוקר ולגלות שהאויב יתיישב לו על הזנב.
כן. יש הבדל גדול בין האיראנים וישראל לבין רוסיה ואוקראינה, ואני לא חושבת שרוסיה פחדה מאוקראינה כשם שישראל פוחדת מאיראן. לא, אני לא אמרתי שהם פוחדים מאוקראינה, אמרתי שהם פוחדים מנאטו. אבל אני מסכים שהם פרנואידים, זה לא יקרה. גם לא. רוסיה יודעת, ואם היא לא יודעת, אם לא ידעה עד עכשיו, אז היא בטוח יודעת עכשיו, שנאטו לא תעשה שום דבר מחשש שרוסיה תשתמש בנשק גרעיני. שוב, הם פרנואידים, אני אמרתי, זה לא מוצדק החשש שלהם, אבל זה החשש שלהם על הנייר. אני חושבת שהחשש מוצדק. טוב, שמענו שתי דעות. אפשר לעצור פה, כן. אני רוצה, כן, חייבים, אני רוצה להכניס דעה שלישית, לא שלי, אלא מכיוון שאני מרותק מבחינה אנתרופולוגית, פילוסופית, אנושית, ממה שקורה, אני שומע הרבה רדיו, מה עוד שאני לא יכול לקרוא בעצמי את העיתון. יש דעה, אני לא יודע אם אתם שמעתם אותה, ואני גם לא יודע אם אתם מייחסים לחשיבות שאומרת את הדבר הבא. לגבי פוטין, הרי אנחנו לא יודעים מה קורה בין שתי האוזניים שלו, בראש שלו, אבל יש דעה שאומרת שברגע שפוטין מרגיש שבגבול שלו יש אוקראינה, מדינה איפה שראש הממשלה, הנשיא שלה, נבחר בבחירות חופשיות, ויש דמוקרטיה שונה בהרבה מהדיכוי שקיים במשטר הרוסי, הפופיק שלו מתחיל לראות שחס וחלילה לא תהיה קונטמינציה, כן, של השיטה, כן, המדינית של השכן הזה, ויסכן את מעמדו ואת כיסו. זו עוד אחת הדעות שמסתובבת שם, ואני מעולם לא הייתי רוצה לחתום איזו משלוש הדעות, כי אנחנו לא יודעים, אבל מעניין לדעת שיש עוד אפשרות כזאת, כאשר איך להגיד, כאשר צל של הדמוקרטיה או אור הדמוקרטיה, תקראו איך שאתם רוצים, כן, מאיר לך לתוך הארץ האפלה שלך, האור יכול לעורר מישהו לצאת נגדו, שמא חס וחלילה כיסאו ירעד. ואני חוזר, זה כבר הצעה שלי, לשיר מוניש של פרץ על המאבק בין הסיטרא אחרא לסיטרא דשמאלה, וזה לא רק מיתוס. פרץ קלט משהו בהיסטוריה האנושית, כן, בפסיכולוגיה האנושית, שהפך למיתוס בתוך כל מיני סיפורים מיתולוגיים, של צד של שמאל וצד של ימין. אני לא אומר שפוטין הוא השטן, אני רק אומר שיכול להיות, ואנשים שעומדים בראש שלטון, יש להם שאיפות צדניות, סטניות, שאינם דווקא שיא היושר שטוב לעם, ורק אולי טוב לשליטים, בכל מקום. טוב, יאיר מה? אל נשכח שפוטין הוא אוליגרך, שיש לו מאות מיליארדים. אומרים שהוא האדם העשיר בעולם. כך אומרים, ואם כבר דיברנו על הדמוקרטיה האוקראינית, אל נשכח שיש לך גם את אסטוניה, ליטא ולטביה, שנוגעות ברוסיה, והן דמוקרטיות שחברות בנאטו, ואל נשכח גם שפוטין מוצאו מהקג"ב, ושפוטין אמר שפירוק ברית המועצות הוא האסון הגדול של המאה ה-20. כן. כן. הוא קומוניסט, אבל בלי הדעה הקומוניסטית, אלא מהדעה האוליגרכית. במוסקבה היא בירת האוליגרכים של העולם. יש שם הכי הרבה אי שוויון מכל המדינות המערביות שאנחנו מכירים. ובאופן אירוני,
לאן הגענו מהקומוניזם עד לצורה השנייה שלו, האוליגרכיות. גם הקומוניזם לא הצטיין כל כך בשוויון. הייתה תקווה עם נפילת הקומוניזם, שתקום דמוקרטיה בברית המועצות. אני לא הייתי במוסקבה בשנת 91, זה חצי שנה, והייתה, כולם רצו דמוקרטיה, והנה הדמוקרטיה, ודיברו על דמוקרטיה, ואיך הוא הצליח לאט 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 להחזיר אותם לדיקטטורה לא קומוניסטית, אלא דיקטטורה. כן, בואו ננעל כאן את הדיון מחוץ ללרן יידיש, יידיש ליטרטורה אונליין, ואנחנו חוזרים לחיים גראדה. אם אתם עוד זוכרים מי זה, כן? והיינו נדמה לי בעמוד 13, נתנאל תוכל להעלות, כן. אם מישהו זוכר איפה? אנחנו היינו בעמוד 13, כמו שאמרת, כמה זה יצא? 5 שורות מהסוף. 5 שורות מלמטה. כן. במילים, עבדי איזליב צוזן ונהרן. זה מתחיל מתוך אחרי נקודה? תתחיל מנקודה. כן, זה אחרי נקודה. ומה המילה הראשונה? עבדי. עבדי. עבדי ביידיש, כן? אוקיי. אוקיי. אז מי עוד לא קרא? אז נעשה סיבוב שני. נתנאל, עבדי, תמשיך משם. עבדי, כולם מצאו? כן. שורה חמישית מלמטה. כן, כן. עבדי איזליב צוזן ונהרן, ופייגלך זינגן ושפרינגן. עד פה. עד פה, כן. אז... מי הציפור של שיר הפרטיזנים לציפור של גראדה, כן. תחזור על 2 עם השיטה שלנו, 2-3 מילים ביידיש ותתנה. כן. עבדי איזליב צוזן ונהרן. עבדי איזליב צוזן ונהרן. תראו. אני לא יודע מה זה עבדי, אבל... עבדי זה בוודאי. בוודאי איזליב הוא חי. רגע, מהו הפועל? תנסה להגיד מה הפועל. ליב. ליב זה חלק. איזליב. איזליב. איך היינו מתרגמים? אני פונה לכולכם. בוודאי איזליב. איך נתרגם איזליב? אני חושבת נחמד, חביב. חביב, בדיוק. בוודאי זה חביב. תמשיך, צו. צוזן ונהרן. כן, תראו. צוזן ונהרן, אני לא יודע מה זה זן, אבל הרן זה לשמוע. לראות אולי זן? לראות, כן. בוודאי. אז זה בוודאי נחמד לראות ולשמוע. בוודאי זה חביב לראות ולשמוע. משפט הבא. ופייגלך זינגן ושפרינגן, כמו ציפורים ששרות... לא כמו ציפורים. אם היית רוצה לתרגם כמו ציפורים, היה צריך להיות וידי פייגלך, כמו שהציפורים. אבל פה אין הידיעה. אז ודאי חביב, כן, לראות ולשמוע, וכיצד ציפורים, שפרינגן, חביב לראות איך שציפורים קופצים, זינגן, שרות. ושרים. שורה הבאה. אוברנוך, כן. Obernoch lieber ist zu sehen und hören, wie jüdische Kinderlach lernen Torah. עד פה. אובר. אוברנוך, אבל... לא, אובר פועל לבד. הייתי אומר שזוהי מילת יחס. כן. אובר, אבל נוח. נחזור על 2-3 מילים. אוברנוך ליבר. נראה לי. אובר, אבל נוח ליבר. מה זה נוח ליבר?
ליב ראינו קודם, כן, שזה חביב. עכשיו, אם יש משהו דומה ליבר, אז יש לנו כאן מה שאנחנו קוראים קומפרטיב, השוואה. למשל, גרויס, גדול, גרסר, יותר גדול, כן? ליב, חביב, ליבר, עוד יותר חביב. אובר, אבל, נוח ליבר, עוד יותר חביב. תחזור על עוד כמה מילים. Ist zu sehen und hören, wie jüdische Kinder lachen in Torah. אוקיי, ist zu sehen und hören, זה לראות ולשמוע, כן, יותר חביב זה לראות ולשמוע, כן. ויידיש הקינדר לך לרנן תורה. איך ילדים יהודים לומדים תורה? בדיוק. עוד משפט. פייגלך, פרבלונג'ן, לא, פרבלונג'ן, כן. נוח המול, איז קלויז ישן, לרנן לך. אין קלויז ישן. אין קלויז ישן. לרנן לך, פרבלונג'ן, מה זה? ההרצו? ההרצו? ההרצו קיין מולנית, נקודה. תראו, אנחנו כשקראנו כמה משפטים בפעם שקראנו, במה התעסקנו? התעסקנו בתיאור טבע, ציפורים על עדן החלון, איזה זקן השתעל ואז הם עפו, וכל הזמן מדברים על ציפורים, כן, וכאילו גרדה עושה דיגרסיה, הוא סוטה מהסיפור, אבל לא אלמן ישראל, לא אומן או אמן כחיים גרדה, ייכנס לאיזה סטייה שאין לה שום פונקציה בפרוזה שלו. אז הוא באיזשהו מקום חייב, אם הוא באמת סופר גדול, הוא חייב להחזיר אותנו מהסטייה אל הקו של הסיפור, ולשלב את תיאור הטבע הנחמד, שפה הוא הרחיב בכמה שורות לא מעטות, איך הוא מחזיר אותנו לסיפור. לפני שנתנאל מתרגם הלאה, האם מישהו הבחין? אחרי שנתנאל קרא. יאיר? יאיר שומע? כן, אני שומע, אין לי... אני לא אומר שזה קל. אתה יכול לחזור על השאלה, יחיאל? כן, אני אומר ככה, גרדה לדעתי, ודאי לא רק לדעתי, הוא סופר גדול. אנחנו בפעם האחרונה שקראנו בסיפור שלו, התעסקנו במשך לא מעט שורות, בתיאור טבע של ציפורים שנוחתים על עדן חלון בבית מדרש, איזה זקן משתעל ואז הם מגביהים עוף ועוזבים את המקום, וגרדה לא מפסיק לתאר את הציפורים, איך שהם מנטרים, והוא סוטה מהסיפור על ידי תיאור טבע כזה. ואז אני אומר, אם אמנם גרדה הוא סופר גדול, הוא צריך להחזיר את הקורא לקו העלילה או התיאור המרכזי של הסיפור. והוא עושה את זה במה שנתנאל קרא לאחרונה. עוד לא תרגמנו, אבל אני שואל לפני שאנחנו מתרגמים, אם מישהו יבחין כיצד גרדה מחק את הדיגרסיה, את הסטייה, על ידי כך שהוא החזיר ביחד עם התיאור הטבע את הסיפור לקו העיקרי שלו. אולי בזה שהוא אמר
שחוץ מהציפורים, עוד יותר מרשים אותו לשמוע את קולם של הילדים שלומדים תורה. אני חושב שאתה הולך בכיוון הנכון, אבל לא קלטתי מה קורה כמו הציפורים. אתה אומר שהוא משווה את הילדים לציפורים, אבל מה המשותף? הוא אומר שכמה שיפה לראות ולשמוע איך שהפייגלח קופצים וכו' וכו', אבל הרבה יותר יפה לראות ולשמוע איך ילדים יהודים לומדים תורה. יפה, זה שלב ראשון של החזרה, של החזרת הקורא לעניין העיקרי של הסיפור. אבל יש שלב שני, שהוא מגע באמצע הבטן של הקורא. שהוא אומר שפייגלך פרבלנשן נוחמול עם קלויז ישן. לרנלך פרבלונשן ההרצו קיימונית. בדיוק. השאלה אם אתה בלי שנתרגם עדיין, יכול להגיד, זאת המכה באמצע הבטן של הקורא. אז בואו נבקש מנתנאל, בשיטה שלנו, 2-3 מילים ראשונות שקראת, נתרגם ואז נביא. פייגלח, פרבלונג'ן, איך אומרים את זה שוב? פרבלונג'ן. פרבלונג'ן, כן. מה זה אומר? ציפורים, כן? בלונג'ן זה לטעות בדרך, מבלי למצוא את המקום שאליו רצית להגיע. טועים. לטעות, בתף. בתף ובעין, נכון? כן, לטעות, כן. כן. עכשיו, מה שאתה קורא, נתנאל, זה ההתחלה של מה שקראת קודם? כן. אוקיי. פייגלח פרבלונג'ן, ציפורים טועות, בתף. נוח אמול אין קלויז ישן. כן. גם אמול, מה זה? איפה יש לך מילה גם? נוח. פה נוח אמול, זה עוד פעם. עוד פעם. אוקיי. נכון שנוח יכול להיות גם, אבל לא פה. אז ציפורים טועות עוד פעם לקלויז ישן. זאת אומרת, הם לא רוצים לבוא לקלויז ישן, אלא מכיוון שציפורים עפות באוויר, באיפה שהם רואים מקום לנחיתה, הם נוחתים. אז הם כאילו מגיעים תוך כדי שהם טועים באוויר איפה לנחות, זה לא שיש להם כוונה, כן, להפוך ללומדי תורה. אז ציפורים זה כמו אפוריזם, כמו אמרה שגרדה אומר. ציפורים טועות ונוחתות עוד פעם בבית המדרש. הלאה. לרנלך, לרנרלך. לרנרלך? מה זה לרנרלך? לומדים? לא, לרנר זה לומדים. מה זה לרנרלך? למדנים קטנים. לומדים קטנים? נכון. זאת אומרת, ילדים שאם הם היו באים לבית המדרש ללמוד, היינו עושים מהם במקום לרנר לומדי תורה, לרנר לך, כן? לומדים קטנים, כן? שהם פרבלונג'ן, שהם גם טועים? לא כתוב, איפה כתוב גם? לא, אני אומר גם, גם לא, אל תגיד, לרנר לך טועים. כמתרגם, אל תטעה את הקורא המסכן. אז תקרא את המשפט כולו, לרנר לך פרבלונג'ן. ההרצו קיין מולנית. כן. אז הלומדים הצעירים טועים, ההרצו, זה משהו עם לשמוע? ההרצו, לא. ההר זה לפה. ההרצו לפה. הצו זה לכיוון. אז לומדים קטנים, פרבלונג'ן, טועים לפה, אף פעם. כן?
כן מולנית. אף פעם. לא. חסרה מילה אחרונה. נית. נית. לא טועים לפה אף פעם. או טועים לפה אף פעם לא. הנית הזה, שהוא העיקר, בתוך האמרה שגרדה. ציפורים כן מגיעים במקרה לבית המדרש. כי הבלונג'ן זה להגיע במקרה למקום. אבל לומדים, קטנים, לומדי תורה, ילדים, לעולם אינם מגיעים לפה, אפילו לא כטועים. זוהי המכה בבטן של הקורא. וגרדה מחזיר אותנו בבת אחת לנושא העיקרי של מדרון חלקלק, של ירידה מדור לדור לגבי לימוד תורה בבית המדרש. כן. שלמה, התאוששת או אתה מעדיף? לא, זה לא תלוי בי, זה פשוט, אני צריך להתחיל לקרוא, אם זה הולך טוב, אם זה נשמע מצחיק. אז תנסה להמשיך. אוקיי. Von deswegen wollen die Skenim von dem Klois Yashan nicht gehen mit Palel sein und lernen in ein ander Beis Midrash, wo sie ist Freil אחר. אוקיי. Von deswegen זה משהו כמו לעומת זאת, לא? אף על פי כן. אף על פי כן. wenn die Skenim von dem Klois Yashan הזקנים מבית המדרש הישן לא ילכו, לא, קודם ביידיש. נתגן מתפלל זין, לא ילכו להתפלל ולרנן וללמוד in ein ander בית מדרש, בבית מדרש אחר, ועוד סעיז פרייל אחר, ששם יותר עליז, זאת אומרת, יש עליזות גדולה. כן, זאת אף על פי שגרדה מאוד פסימי למצב בבית המדרש הזה, כן, בכל זאת הזקנים לא יעזבו אותו, זה מה שיש. עוד משפט. אל תבלבוסים, אל תבלבתים. אל תבלבתים, נכון, יש דגש בתא. אל תבלבתים, וייס וויל, Azer Kloz is noch alter von der Wiener Stadtschule. אוקיי, רגע, יש מילה שלא הבנתי את הקריאה. אחרי בלבתים, מהי המילה הבאה? וייס. יש נון בסוף? וייס לא, סמך. אלתר בלבתים וייס. אחרי הסמך, יש נון בסוף? לא. וייס. ווביל. איך? ווביל. איזה אותיות? אין מתחת לאלף שום דבר, אין לא קמץ ולא פתח. וו א' וו י' למד. ואיך היית קורא לזה? ווביל. לא, האלף היא אלף אילמת, וויל. באורתוגרפיה הישנה, לא של ליבו, לא היה להם 3 ו"ים. 2 ו"ים בשביל ה-V וו"ו י' בשביל ה-אוי. הם היו כותבים וויל, 2 ו"ים, וכדי לחצות בין שני הו"ים לשלישית, היו שמים א', אבל זוהי א' אילמת. וייסן וויל. היום היינו כותבים וויל, 3 ו"ים וי'. כן. בעלי הבתים, הזקנים, כן, יודעים יפה, וייסן וויל, הם יודעים יפה. אבל יחיאל, באמת, היה צריך להיות קנון, זה היה צריך להיות וייסן, אבל הוא כתב וייס. זה טעות, מכיוון שכשיש פה רבים, מדברים על הבעלי בתים, כן? אז זה כנראה טעות בהקלדה, צריך להיות, כן? וייסן וויל, אבל עכשיו אני רוצה להגיד משהו אחר. בעלי בתים, כן?
זאת אומרת, אנשים מבוססים שיש להם אולי חנות, או יש להם בניין מאבן, אנשים מהמעמד הביניים, כן, לאו דווקא לומדי תורה, אבל שאולי למדו בצעירותם. אבל פה אני רוצה להעלות הרהור, אינני יודע לבסס אותו, אבל אולי אתם חשבתם על זה. אנחנו דיברנו בפגישות קודמות על המילה תומר ועל המילה כיור, ואמרנו שתומר בא מתומר, מעברית, וכיור בא מכאור או כאור, אבל שהדובר יידיש, כשהוא כותב את מה שהוא מדבר, הוא שכח שזה בא מהעברית. עכשיו, יש עוד מילה שאומנם דובר היידיש לא שכח שהוא בא מן העברית, אבל מרוב שימוש, ויינרייך כנראה מצא בספרים שבעל בית, כשיהודי מדבר, הוא אומר בלבוס, נכון? בעל הבית, בלבוס. אז ויינרייך במילון שלו אומר שבאורתוגרפיה המודרנית אפשר לכתוב בעל בית כמו בעברית, כי זה בא מעברית, או בצורה פונטית מותר לכתוב בית א' פתח למד עין, בית א' קמץ סמך בלבוס. תמצאו אצל ויינרייך מי שיחפש, שאפשר גם בלבוס פונטית, ואפשר גם לכתוב בעל בית כמו מן העברית. כפי שבדרך כלל אנחנו שומרים על הכתיב העברי של מילים עבריות בתוך היידיש. אבל עכשיו יש לי הרהור, גם שאלה, אבל אין לי תשובה ממוסמכת למה שאני רוצה לשאול. איך אומרים בעל בית באנגלית? נתנאל. אני יודע איך אומרים את זה בבת, אבל בעל בית בעברית, בעל בית. לא, באנגלית איך אומרים? אני לא יודע. לנדלורד. שלמה? לנדלורד. לנדלורד. זה נכון, אבל איך אומרים בדיבור היומיומי? יאיר? The owner of the house. לא, you are the boss. The boss. כן? השאלה שלי, שאין לא. לי תשובה. זה בוס? האם בוס בא מבלבוס? זה בוס? אני לא ידעתי. יפה. אתה לא ידעת, נתנאל. אני חשבתי שזה גבר שלא לומד, אז הוא הולך והוא בעל בית, הוא עובד, הוא מפרנס, זה מה שחשבתי עד שזה בא לבוס. לא, אתה בחורצ'יק צעיר, אבל באמריקאית המילה בוס, זה מי שאומר לך מה לעשות. לא, אני יודע מה זה בוס, אני לא ידעתי אבל שבעל בית זה בוס. לא, אני לא יודע, אני אומר שאני מהרהר, האם המילה באנגלית בוס, מה מבא לבוס מהדיבור ביידיש? מה את אומרת, בלה? אני אומרת שזה הרהור יפה. כן, אבל מכיוון שהוא יפה, אילו היה לי יותר זמן ויכולת, הייתי מחפש, כי זה יהיה מהפכני לדעת שגם המילה הזאת, אנחנו יודעים שהרבה מילים נכנסו מיידיש לאנגלית, כן? אתם יודעים שקרטר, הנשיא קרטר, כן? יום אחד רצה להגיד שהוא פספס אותה, אז הוא אמר, אני התחלקתי, ואמר ביידיש, I made a glitch. glitch זה להתחלק. יש המון מילים שנכנסו לאנגלית, והם חושבים שזה אנגלית. איך אפשר לחקור את העובדה, האם בוס בא או לא בא מיידיש? אל תשכחו שבראשית המאה ה-20, הסווטשופ
וכל הפועלים, המהגרים היהודים, כן, שעבדו בסדנאות של זהה כפועלים, והיה להם בוס. בתי היזע. בתי היזע, אולי זה בא משם, כן. אינני יודע. אני העליתי את ההרהור הזה, כי אני יודע שלכם יש מילונים, שאתם יכולים בין רגע לפתוח, להסתכל, אבל זה לא יגיד. צריך לחפש מילון אטימולוגי של השפה האנגלית, או מילון של... כן. אני הסתכלתי עכשיו במילון זק, ואין לזה זכר. מה זה מילון זק? יש פירוש של בעל בית, שזה בעל בית. לא מילון עברי, או מילון אנגלי. מאיפה באים המילים האנגליות? מילון אטימולוגי של השפה האנגלית. לא, אין לי כזה. אבל למישהו מכם יש American Heritage, מילון? לא. לי אין. יש לכם אוקספורד? מילון אוקספורד? לא. לא. יש לכם מריאם ובסטר? אולי יש, אבל לא ככה, אני צריך לחפש. אוקיי. אז צריך לחפש, אני מתקדם צעד אחד. כדי לברר, אפשר ללכת למילון אוקספורד או למילון ובסטר, הם בדרך כלל נותנים אטימולוגיות, וזה היה מאוד מעניין, כן, אילו יכולתי, לי יש גם אוקספורד, גם ובסטר אצלי, אבל אני לא יכול לקום ולהסתכל. אז בסדר, אם מישהו פעם ייזכר, או שאני אזכר, אני אסתכל. טוב. בלה, עוד משפט. איפה אנחנו? חזרנו בעזרתו של חיים גרדה, כן. חזרנו לקו העיקרי של הסיפור, כן? אנחנו עדיין לא סיימנו לתרגם את המשפט. רגע, אבל שלמה באמצע המשפט. סליחה. אז שלמה, בבקשה. דיאלטה בלבטים, weißen wohl, als Klois ist noch alter von der Wiener Städten. noch älter, ein זה כן. älter, כן. בעלי הבית הזקנים יודעים בתבונתם שבית המדרש שלהם הוא ישן יותר מבית הכנסת העירוני הווילנאי. הגדול, der Größer. לא, אין גרויסר. der Wiener Stadtschule. die Stadtschule. אוקיי, die Stadtschule גם נקרא אצל הווילנאים בית הכנסת הגדול, שזהו בית הכנסת המפורסם, כן, שמופיע בתמונות, כן, ושאחרי השואה עוד נשאר זכר של המבנה, אף על פי שלא כולו השתמר. עוד משפט, שלמה. ראינו תמונה של גראדה בבית כנסת הזה, לא? לא שמעתי את השאלה. ראינו תמונה של גראדה בבית כנסת הזה, במאמר שלו על מנדלסון, ומה שסטלין עושה לסופרים היהודיים. לא, אני לא ממקם את עצמי. סתם, אני זכרתי היה משהו, כן. היה משהו, אני לא זוכר בדיוק. זה היה במאמר שמרים טויב ואני פרסמנו באויפן שוול, שהתחלנו לקרוא אותו, אבל לא המשכנו. נכון. כן. אבל לתמונה הגענו. אז... מה אתה אומר, נתנאל? שלתמונה אנחנו הגענו. אוקיי. בסדר. אני שואל, האם שטאטשול לא קשור במשהו? שטאטשול. לא שטאט. שטאט זה מדינה, שטאט זה עיר. שטאטשול, בית כנסת של העיר. זה מה ששאלתי, אוקיי. אני תרגמתי את זה בית הכנסת העירוני, ואתה אומר שזה הגדול. לא, בסדר,
אבל המילה שטוטשול מילולית זה בית הכנסת של העיר, אבל הכוונה היא לבית הכנסת הכי גדול בעיר, בווילנה. כמו שיש בית הכנסת הגדול בירושלים או בתל אביב. נכון, נכון. שלמה, עוד משפט. They haben abgedavnt alle seine Jorn. תראו. הם התפללו באופן אינטנסיבי כל שנותיהם. נכון, כשאתה מתרגם אופגדבנט באופן אינטנסיבי, אני מבין שאתה רוצה לתת משקל למילה אופ. נכון. אני הייתי מתרגם יותר מדויק, האופ פה אומר שהם התפללו הרבה שנים. אז לא יודע איך אפשר להגיד את זה בעברית, כי אמרנו שקידומות ביידיש יורדות לרזולוציה איך דברים נעשים, כאשר לפעמים בעברית צריך כמה מילים כדי להגיד במילה אחת. אבל הוא כותב בהמשך המשפט, אלה זעירי יורן, זאת אומרת, הוא כבר אומר שזה הרבה שנים. כן, אבל לכן האופ כאן צריך להיות, התפללו נגיד 3 פעמים ביום, או משהו כזה. כן, כן. אז זהו, שלמה, שצריך בכל זאת, כשמתרגמים, לתת מילה שוות משקל לאופגדבנט. ואני הייתי אולי מציע, הם הספיקו להתפלל, או משהו כזה. זה קשה, זה לא, כי אי אפשר כל קידומת ביידיש לפועל, לתת לה תרגום מדויק בעברית. ואולי אנחנו לא צריכים לעשות את זה, כי באמת ליידיש יש את הייחודיות שלה עם הדקויות האלה, שבאמת אין בעברית או בשפות אחרות. מה שבלה מציעה כאן, אני מגיב למה שאת אומרת, אני לא יודע אם את צודקת או לא, אבל אותי זה מכניס לחרדה. למה? מפני שאם את אומרת שלא תמיד, אם הבנתי מה שאת אומרת, לא צריך לתרגם הכי מדויק שאפשר את הניואנסים ביידיש, אז את מראש נכנעת לחוסר היכולת של העברית למסור משקל שווה בעברית למה שנאמר ביידיש, ואז התרגום הופך למעין קנייה מתמדת. אני אומר, בכל זאת צריך להשתדל, כי אני בשונה להרבה מתרגמים במשך הדורות, אני אומר, לי חשוב יותר הדיוק מאשר היופי של התרגום. לפעמים נהיה משהו מכביד, אני לא יודעת בדיוק, יש באנגלית מילה awkward. את צודקת. מעיק ביותר מדי מילים. עכשיו, מאוד חשוב שאנחנו נדע, ובאמת אתה עושה איתנו עבודה טובה עם הפרפיקסים, שאנחנו יודעים את המשמעות של אופ, אבל ברגע שכאן באמת כל האוילם הזה יודע מה זה אופ, ומבין את האופ גדבן, שזה לא סתם כמו גדבן, אז אני, נניח אם הייתי כותבת תרגום, אם הייתי צריכה לכתוב את התרגום, אז הייתי כותבת, התפללו כל שנותיהם. לא הייתי מנסה לעשות עוד משהו, עוד... אז בלה, נכנסנו כאן לדיון אינטראקטיבי מרתק, מה זה תרגום. ואני בהחלט מוכן עוד צעד קטן לדון בזה, כן? אני חולק עלייך, ולו רק מן האפשרות שבעברית אפשר להתקרב קצת יותר, מאשר לוותר לגמרי. ואני חושב אפילו שאת היית מסכימה,
שאפשר להתקרב קצת יותר, ושאפשר לחפש איזה משהו אקוויוולנטי קרוב יותר. האם את כופרת בה שאפשר לעשות מאמץ נוסף? לא, אני לא כופרת בכלל, לא בשום דבר. אבל תסכים איתי שאנחנו נצטרך כאן להסתבך קצת, להסתרבל קצת. אני רוצה לומר משהו בכיוון של בלה. כשאתה קורא תרגומים, למשל את בונצי שטוק, ואתה קורא אותם בעברית, והתרגומים האלה נעשו לא על ידי כותלי קנים, אלא על ידי אנשים בני שמחה, ששמם הלך לפניהם, ואתה קורא את זה בעברית, והסיפור הוא פשוט מת. וכשאתה קורא את זה ביידיש, זה כל כך יפה, אז אי אפשר להתעלם ממה שבלה אמרה כרגע. רגע, אני הבנתי אותך ועקפתי אחריך והלכתי איתך עד למשפט האחרון. אני אומר שאין ברירה, אם אתה רוצה לעשות תרגום שלא יהיה מסורבל, אתה מוכרח לאבד משהו, ומשהו גדול בתרגום מיידיש לעברית. בואו נסכם בפשרה. ולהגיד שביידיש זה נשמע יותר טוב. נכון. זה לא מספיק. אבל בואו נסכם בפשרה, כן? כדאי ללמוד יידיש, זה הכל. אם אנחנו רוצים לחוש את מה שמאבדים בתרגום. השעה 7:23. אוקיי. יאיר, המשפט הבא. Aufgedauert alle seine Jahren, ausgewähnt, Ayam mit Rern und sich euch gefreut. שתי מילים ראשונות ביידיש, כן? ausgewähnt זה בחור... רגע, זה לא התחלה מה שקראת. לא, haben die aufgedauert, זה כבר דיברנו על זה, התפללו כל ימי חייהם, או התפללו ממש, על איזה כל שנותיהם, אויסגוונט, הים מתררם, בחו ים של דמעות. נכון. וזיך אויב גפרית, וזיך, הים מתררם, וזיך אויב גפרית, והם גם גפרית. פרייליך. הם גם שמחו את עצמם. כן. רגע, סליחה, מה מוסיף כאן האויס? בפועל... אויס גוונט. אויס גוונט. אוקיי. מישהו יכול לעזור לפני שאני אומר? גוונט זה כאילו הוא בכה פעם אחת, אויס גוונט, זאת אומרת, בחור, אני מבין את זה תמיד, שנים רבות, ים של דמעות, זה הופך זה מגדיל את הגוון. זה הולך בכיוון, אבל זה עדיין לא כל מה שאפשר להגיד. מישהו יכול להוסיף על האויס? אני חושבת שזה דומה לדיון שלנו קודם על האופגדוונט, שהם בחו אויס גוונט, הוא אחר כך בעצם מסביר, הים מתררם, הוא ממש כאילו מאכיל אותנו פה בכפית. ולכן אני גם כן לא הייתי כותבת, הייתי אומרת בחו ים של דמעות, ועוזבת את האויס בשביל היידיש. אז פה שוב אני חולק עלייך בגלל סיבה פשוטה. הפרפיקס אויס, כן? פעם דיברנו, כשאני אומר איך טרינק אגלוס תה, או שאני אומר איך טרינקויס אגלוס תה, או איך אויס גטרונקן אגלוס תה. יש הבדל או אין הבדל? יש, אני גומר לשתות את כוס התה שלי, שותה אותה עד הסוף. אויס גוונט, גמרתי לבכות ים של דמעות. זאת אומרת, האויס כאן באויס גוונט אומר שברגע שאני התפללתי, ובכיתי עד הסוף, לא היה לי יותר דמעות
כי אני עובר למצב רוח אחר, ולכן הוא אומר זיג גפרייט, ושמחתי. זאת אומרת, אויס גוויינט, בכינו כל מה שהיה צריך בגלל התפילה או בגלל מה שכתוב בסידור, ואחרי שבכינו היה לנו קתרזיס, ועכשיו אנחנו שגמרנו לבכות, הלב שלנו נרגע, ואנחנו גם יכולים לשמוח. לוותר על האויס, זה קצת לוותר על ליבה של האמירה, לדעתי, במקרה הזה. אני קוראת את זה קצת אחרת. מוזיך אויך גפרייט, וגם שמחו, הם גם בכו ים של דמעות וגם שמחו. זאת אומרת, זה לא האחד כתוצאה מהשני. ככה אני לפחות קוראת את זה, אני לא יודעת איך אתם רואים את זה. כן, העניין הוא שאחד כתוצאה מהשני זה אני אמרתי. אני רק, מה שרציתי להדגיש זה שהאויס גוויינט פה, זה לא לבכות כל הזמן בלי להפסיק, אלא האויס גמרנו לבכות. כן? גמרנו לבכות ועכשיו אנחנו שמחים, עכשיו מתחילים לשמוח. כן. טוב. כן, אויס זה בעצם מעיד על הפסקה, על גמירה. למשל, על גמירה של עשיית פעולה מסוימת. כן, אויס קפלוש, כן, זה... לא, אויס קפלוש בסדר, אבל פה המילה אויס מתפקד לא כפרפיקס, אלא כמילה לעצמה. נכון, אבל... תיקח, רגע, תיקח פועל אחר עם אויס כדי לראות מקבילה. למשל, hat Ois gesungen dem ganzen Hallel. הוא גמר לשיר את כל תפילת ההלל. זאת הוא גמר, הוא כבר אין לו מה לשיר בתפילת ההלל, כי הוא עובר, הוא יכול כבר לעבור למשהו אחר, כי הוא גמר. זאת אומרת, המשמעות היא חד משמעית. ברור. טוב. מי היה באמצע? יאיר? כן, הוא הסגיר את הים מטרם ונזיך אויך גפרייט. ואנחנו שימחנו את עצמנו. כן, הלאה. עוד משפט. אני חושבת שאנחנו כבר די בסוף. לא שמעתי מה? עכשיו השעה 7:29. באמת? אני חשבתי שלא. אז הזמן עבר מ-7 ולא יודע כמה, אני כנראה השליתי את עצמי שאנחנו בהתחלת 7. אוקיי, הגענו לאיזה עמוד, נתנאל, 13 עדיין? לא, עכשיו אנחנו כבר בעמוד 14, ממש בתחילת הדף. שורה, איזה שורה מלמעלה? שורה רביעית, מההתחלה. טוב, אז אני מקווה שביום חמישי, אנחנו נקדם ממש ולא נתעסק יותר בפרטיזנים ואולי יהיה הסכם שלום, who knows. הם הרי צריכים להגיע לאיזושהי הבנה הדדית, הם לא יכולים להמשיך ככה. אם אנחנו כבר בבשורות, אז יכול להיות שעד שאני אתגייס כבר יבוא המשיח ואני לא אצטרך להתגייס. מתי זה הולך לקרות, נתנאל? ב-24 באפריל. אבל אתה צריך זמן יגיע להסכם שלום יותר מהיר. אנחנו... כן, זהו. כן, אבל אתה צריך זמן לא מעט קודם כדי להתארגן. נכון. ולכן בשבוע הבא אנחנו נקדיש אולי 2 דקות למחשבה אם יהיה לנו אפשרות להמשיך, כי צריך מישהו שימשיך לעשות מה שנתנאל עושה. אבל כדי לסיים אני אומר, שלחתי לכם לפני חודש או משהו כזה, כן? הזכרתי שכל אחד יעשה חישוב מינואר ופברואר ומרץ, כמה שיעורים ישתתף, ויכפיל את זה ב-15 וישלחו לנתנאל. יטלפנו אליו והוא ייתן לכם את מספר החשבון, כן, על הזמן שהוא טרח וטורח לנהל את הזום.
אני כבר העברתי לו חלק. כן, אז מי שעשה... לא חלק, רק את הכל. אז תודה רבה, ויום חמישי. יום חמישי, 4:45. להתראות. להתראות. ביי ביי. תודה רבה. ביי ביי.